שלום, עכשיו לידור, בשביל 100 שקל. לא, 150. 150, מלקק לריה את הלחי, יש לה שוקולד. רגע, בוא נראה את השוקולד. ריה, תסתובבי. תגיד לו שוקולד. יש לריה לכלוך של שוקולד על הלחי. זה כמו תוכים. ולידור עכשיו מלקק את זה. יאללה. אל תלקק לי, תוריד את היד. רגע, תוריד את הכובע, תוריד את הכובע. זוזי רגע. אני אתן לך פצצה, זוזי. רגע, שנייה, בואי. לידור, נו. שקל. אל תזוזי אבל. ריה, שנייה. תמשיך. בואנה, זה לא הקליט. שלי, תקליט. אוי, ריה, איך זה היה? כיף? ריה, זה היה כיף? לא. לא כיף?